זממה שדה ותיקחהו. תקחי רק מה ששלך. תקני רק ממה שיש לך. לא הלוואות, לא טובות ולא מתנות. שונא מתנות, מה הוא? לא שומע, שונא מתנות, מה? שונא מתנות, לא כתוב ימות. יחיה, למה? שנותנים לך מתנה, מה קורה? לירן, אתה נשאר חייב, נכון? הבאת לי מתנה, עכשיו אחרי המתנה שהבאת לי, אני מרגיש חייב לך. צריך להחזיר, ולא תמיד יש להחזיר, ואם אין להחזיר, אתה מחפש מאיפה להחזיר, כדי שלא יגידו שלא החזרת את מה שלהחזיר צריך, נכון? זאת אומרת, אדם שקבל מתנה, הוא תמיד נשאר במצב של מה זה מתנה? מלשון נתינה. ואם תהפוך את המילה נתינה, נתן, נשאר לך מנתן, נתן. חייב להחזיר בחזרה. ולא תמיד יש לך, וזה הורג אותך. אז אדם שהוא שונא מתנות, הוא יחיה. כי אדם שחי במצב שהוא צריך להחזיר מתנות, החיים שלו לא חיים. תכף אדם עכשיו בא לך לאירוע, הביא לך 1,000 שקל. אתה מחר אין לך, אתה לא יודע מה לעשות. יש לך גג להביא לו 300, אתה צריך להלוות כדי להחזיר לו 1,000, 1,200. אתה צריך להחזיר. זה לא פשוט. לכן תמיד צריך לדעת, להיות שונא מתנות יחיה. יש אנשים חיים על מתנות. כל מה שהוא בא לחבר שלו, רואה, אומר לך, מה, זה אתה לא צריך את זה יותר. אולי הייתי לוקח את זה, נשבע לך, אתה לא צריך את זה, תגיד לי, מה אתה אומר? חברה באה לחברה, אומרת לה, מה, את לא משתמש בסמלה שלך? וואלה, אני אגיד לך את האמת, היא גם לא באה עלייך, את נהיית קציצה לא קטנה לאחרונה. אני אגיד לך את האמת, גם הקציצה מתאימה לך, אל תרזי. רק לגבי הסמלה, אני פה, אני כאן. רוצה מתנות. שומעת שחברה שאתה רוצה להחליף משהו? למה לך למחור ביד שתיים? מה הייתו עכשיו? 300, 400, דו חמם, אני פה. אני יודעת, אני חולה על מתנות. דע לך, אם אתה מכיר אישה שאוהבת מתנות, לא, לא, אישה צריכה לקבל, מבעלה צריכה לקבל מתנות, צריכה לקבל. לא תהיה קמצן, חס ושלום, אה? אתה מביא לאשתך פסק זמן ביום הולדת, לא. לא, זה אחד כזה, אני מטביע אותו במים רותחים. לא. יש אנשים רבנו, יש אנשים, באמת, מהקמצנות, הוא רב עם עצמו, למה הוא בזבז עכשיו 30 שקל על מנת שהוא ארמה? הוא בא לו להקיא את המנה. ואם יש לו שירותים, הוא בוכה ליום שנולד השירותים והבית שימוש. כואב לו להוציא את זה החוצה. קמצן! צריך להיזהר מהמידה הרעה, קמצנות. אבל גם צריך להיות שונא מתנות. למה? מי ששונא מתנות, יחיה. אתה רוצה לחיות בשקט? אל תקבל מתנות. קשה להגיע לדרגה הזאת, אני אומר לכם, שלהגיע למצב הזה זה קשה מאוד, ולהיות בדרגה הזאת זה לא פשוט. אדם לפעמים נצרך לבריאות, בשליחים למקום. להיות במצב של מקבל זה לא פשוט, אני אומר לכם, זה לא פשוט. אתה תמיד מרגיש שאתה חייב לבן אדם, אתה חייב לו, אתה חייב לו. אני פעם אחד איזה מישהו בא עזר לארגון, נתן לי 1,000 שקל לדיסקים, העביר את זה ישירות ל-CDI. אחרי שבוע הזמינו אותי לאיזה הזכרה, אחרי שבועיים עוד הזכרה, בקיצור 4 שנים הייתי 300 הזכרות. רק הדלק של ההזכרות עלה לי עשירייה. אני צריך... במחשבה שמישהו לומד את המזמור הזה, אחי כפרה עליך, לא רוצה דיסקים. עזוב אותי! אדם מביא לך משהו, הוא מחייב אותך. אתה נהיה חייב. אתה מבין, אתה מרגיש חובה לבן אדם. לכן אתה לא חי, כי אתה כבר לא תלוי בעצמך, אתה תלוי במה שעכשיו הוא יבקש ממך. אז החיים שלך זה כבר לא שלך. לכן אומרת הגמרא, שונא מתנות, יחיה. אם לא תהיה חייב לאנשים ולא תקבל מהם מתנות, אם תשלם על כל דבר, לא תשאר חייב להם. לא בממון ולא בטובה, זה חיים. אתה תלוי בעצמך.